איך אפשר לראות שאנחנו מתעללים בחתולים? לפי הפתגמים שיש לנו בשפה. אחי, תחשוב איזה פתגמים יש בשפה העברית על חתולים. זה בן אדם לקח חתול מהגג של עזריאלי, זרק אותו למטה, ולפי מה שהוא ראה התחיל לכתוב פתגמים. חתול מאיזה גובה שלו תזרוק אותו תמיד עם אחד על ארבע רגליים. חתול יש לו 9 נשמות. והשיח חוצפה. הסקרנות הרגה את החתול. הסקרנות שלך הרגה את החתול, יפה, זונה. יש עוד פתגם שמציק לי עם חתולים, לא נותנים לחתול לשמור על השמנת. אם יש משהו שכן כדאי לתת לחתול לשמור עליו? לא יודע, חתול בוא שמור לי על האוטו. מישהו בכלל ראה פעם חתול שומר? לא יודע, אולי יש בסיס טירונים, חתולים בחיריה. רואה חתול הולך שבוז עם M16. זה החיכוש שלי להליכת חתול. קוסומו, נשבר הזנח. אין אבל פתגם חתולים יותר מטומטם מהפתגם המטופש הבא. לא קונים חתול בסק. יש, זה הרי דילמה שכולנו נתקלים בה מדי יום. היי אדוני, מה יש לך שם בסק הזה? יש לי חתול ואני מוכר אותו. אפשר לקבל הצצה? לא, אני מוכר את זה רק ככה. תוכלי לראות את החתול, יא בן זונה.